אז הדתיים האלה והדתיים האלה והדתיים האלה, והיום בבוקר, אתמול דיברתי, סיפר לי אחי הרב דניאל, שם שמור אותו, התקשר אליי. אז הוא סיפר לי, אמר לי, שמעתי? אמרתי לו, מה שמעתי? יש כל כך הרבה דברים לשמוע, אני כבר לא יודע מה לא שמעתי. אז הוא אומר לי, איזה אישה אחת, בטח שמעתם את זה, אני לא יודע, ברמת גן הלכה, ראה איזה חרדי, איזה חרדי, משכה לו את המסכה, ירקה לו בתוך הפנים, החזיר לו את המסכה. למה? בגלל שהוא חרדי. ראו את זה, יש מצלמות ברמת גן בעיר, ראו את זה, ראו מי האישה, אבל לא רוצים להפיץ אותה כי לא רוצים לפגוע בה. למה? כי חילוני. האם זה היה חרדי, היו מפיצים את השם שלו? ואת התמונה שלו? הישם קלסטרון שלו. מי שמצא את האיש הזה, שיקה אותו וישבור לו את העצמות וירסק אותו. מה, את לא מתביישת? מה את יורקת עליו? מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אז היה סיפור המצאה, המצאה שימצאו מהראש להם, שאיזה חרדי ירק על מישהי, אתם זוכרים? מה, עזרת נשים? חרדי ירק על מישהו, גילו שהכל מהסוץ מהאצבע בשקר? כי איזה רעש עשו מזה במדינה. אני לא שמעתי שעשו רעש מזה שירקו על חרדי, אפילו לא שמעתם את זה, מישהו שמע את זה? מי זה מעניין? שירקו על חרדים, כל החרדים צריכים שירקו להם בפנים, אי אפשר להגיד את זה בפנים, אז אפשר. חזק כבר. שהכוח לאותה אישה, מי שבח עם אותנו הקדושות, יברך את האישה שזכתה. חיים בעולם מעוות, מה לעשות? העולם שלנו מעוות. למה הוא מעוות? כי רוצים לחיות פה בלי להתמודד. יש ארגון התלמידים, יש ארגון, היום אין ארגון המורים, יש ארגון התלמידים, ארגון הנוער, ארגון הזה. הם מחליטים מה יהיה בכיתה, הם יכולים להעיף את המורה, דור. אנחנו עוד מעט נקרא, בחג השבועות, את מגילת רות, ויהי בימי שפוט השופטים, דור ששפטו את שופטיהם. זה מה שקורה. הם שופטים את השופטים, אתם מבינים? הוא שופט את המורה, הוא אומר למורה מה לעשות, ומורה עושה טעות, אז הוא יכול גם לשבור לו את העצמות. המורים היום מפחדים מתלמידים, שאנחנו היינו ילדים. היינו מפחדים, אמרתי לכם, היינו מפחדים מהמורה, מהשרת היינו מפחדים. מי שזוכר, שרת היה עובר במסדרון, מפתחות שלו זזות, היינו שומעים את הרעש של השרת, היינו מפחדים. שרת? מורה? מנהל, היית מת. הם שוכחים אותך חדש של המנהל, אתה מת בדרך. אתה נהיה צבע לבן, סגול. היום, מאיפה המנהל? תביא, אני אוריד לו כף. מי רואה מנהל? מי רואה מורה? מי רואה? הם לא רואים בעיניים. אתם יודעים שבגלל שזה ילדים רעים? לא! החינוך מקולקל!